אלא חג פורים שמח. מאחל לך שיהיה לך המון בתים בחתולים שלך, שאת מנסה לסייע להם ולכל שאר החיות. אני מאחלת לך שיהיה לך המון שמחה, המון שקט מהבן שלך ומהמשפחה שלו, וגם מעידו הנכד שלך. נשמח, חשבתי לבקר אותך אולי בפורים, אבל מה לעשות, אין כל כך את האפשרות הזו ממה שאני הבנתי. מה שאני מנסה בעצם בכל זאת, לנסות לצלם פה את התלבושת שלי. רציתי לבקר אותך, אבל זה לא יצא פשוט. אז הנה, את רואה את הסגנון, רואה פה יש לי כאן, זו הפאה שלי, תכף אני אראה לך אותה, נסדר אותה קצת, היא קצת מבולגנת, אבל תכף נסדר אותה והיא תראה יותר יפה. קצת התבלגנה לי האמת. פה את רואה מאחורה, אני שמתי מין סוג של פרח, נראה אם אפשר יהיה לראות את זה. אני אצליח להראות את זה כאן, או שלא. פרח, בסיכת פרח כזו כחולה. מאחורה, אני אראה לך גם בפאה. אם אני זה הגיע, נראה אם אני יכול לצלם את זה מפה, או שננסה מהצד השני אולי לצלם את זה. בואו ננסה אולי ככה לצלם, שתראי. פילגנתי את זה, אבל נראה לך את זה. זה הפרח, רואים אותו? כאן רואים את סיכת ראש הכחולה. שמתי לא רואים את זה פה הכי טוב, אבל אני אנסה להראות לך אותה. לא רואים את זה הכי טוב כאן, לצערי. אני אסדר את זה. התפלגן לי עוד פעם הסרטה. הנה, אין ברירה, נראה לך את זה ככה. נעשה לי כאן רגע, נראה לך את זה ככה. לא יודעת אם רואים את זה טוב, את הסיכת פה. את הפרח פה מאחורה, ניסיתי לצלם לך כאן, את הפרח הזה, פה עכשיו רואים את זה, נכון? עכשיו רואים את הפרח הזה וגם את הפרח השני. ניסיתי להראות, עכשיו אני שם את הפרח חזרה, עליי. אני אנסה לסדר עוד פעם את הפאה, למרות זאת שהתבלגנה לי. התבלגנה לי פה הפאה נורא, וזה חבל. ננסה לפתוח כאן, לסדר את זה. היא תראה יותר נורמלית. עכשיו נראה לך תמונה של החולצה. החולצה יש לה כאן שרשרת כזו. רואה פה, זו חולצה עליונית, יש לה פה שרשרת. יש לה כאן גם, את רואה, זה החולצה העליונית, היא באה עם דבר כזה. רואים שכבה כזו. אפשר כאן. זה השרשרת השנייה שתופסת אותה את החולצה העליונית. עכשיו מתחת לזה יש סמלה שחורה, את רואה, זה הסמלה השחורה. תכף זה המרפקים של הסמלה, את רואה הזרועות, השרוולים הארוכים של הסמלה. פה יש את רואה כפתור לחלק הזה של הסמלה, בחלק של השרוול של היד. אני נראה לכם את השרוול השני. לא רואים את זה כל כך טוב. ננסה עכשיו, הנה פה רואים את הכפתור השני של הסמלה. פה רואים גם את אני שמתי פה גומיה שחורה ביד ימין, ביד שמאל, והנה הגומיה שחורה גם ביד ימין. רואים את הגומיה טוב, הנה יש כאן גומיית יד. עכשיו, אחרי זה נראה לך עוד מה עשיתי. שמתי כאן, את רואה תוחם שפתיים פה, מסביב לפה,
שמתי פה שפתון, שמתי פה, עברתי עם עיפרון בצבע ירקרק מסביב לעיניים, שמתי פה, איך קוראים לזה, צלליות בצבע ירקרק כאן מסביב לעיניים. זה לא יצא הכי טוב לצערי, אבל זה מה שניסיתי. עכשיו אני אראה לך דווקא את החצאית שלי. אני אנסה לתפוס אותה שיראו את זה. לא יודעת אם זה יצא טוב, אבל אני אנסה להראות לך אותה. פה רואים פה את לא יודע אם רואים את זה טוב, אבל זה למשל פה הפרחים של החצאית. פה רואים את הפרחים שלה, זה לא בדיוק פרחים, זה צמחים, סוג של צמחים, כמו צמחים ירוקים על החצאית. הנה אולי גם פה יראו את זה. פה רואים את זה טוב, את הצמחים הירוקים של החצאית. עכשיו זו חצאית שבאה עם כאילו 3 שכבות, שכבה אחת בצבע לבן, שכבה אחת בצבע, נתפוס את זה כאן, בצבע תכלת, הנה עוד שכבה בצבע תכלת, ושכבה אחת בצבע שחור עם ירוק, כאילו צמחים ועלים ירוקים על רקע שחור. ובטעם את זה גם הצבע של הסמלה. עכשיו אם אני אראה לך כאן למטה, תראי שיש פה איזה כאן סוג של פרח שעשיתי, קשרתי כאן. את רואה פרח? עכשיו נראה אולי כאן יראו את זה יותר טוב. שים את זה לרקע הלבן, תראו את החלקים של הפרח פה. שקשרתי פה. בנוסף לזה, מה שאמרתי לך, השחור כמו זה בעצם סמלה, אני אראה לך את זה. אם אני למשל מורידה עכשיו את החצאית, אני עכשיו מורידה פה את החצאית, מה שיש פה, הסמלה, זה חלק ההמשך של הסמלה. השחורה, רואה ההמשך של הסמלה השחורה. לא יודעת אם רואים את זה טוב, אבל אני מנסה שיראו את זה, רואה? כאן רואים את ההמשך של הסמלה. עכשיו אני אלמש עוד פעם את החצאית. עכשיו מתחת לזה, אם את תסתכלי, פה תראי שיש לי טייץ ירוק, על שתי הרגליים. עכשיו את רואה, החצאית יש לה חלק פה לבן, רואה רקמת בד לבנה כפולה. אני אלבש שוב את החצאית חזרה, שנייה, אני אסדר את זה. זה החולצה העליונית, את רואה יש לה חלק כזה, ועוד חלק נוסף שאפשר לעלות, כאילו זה בא עם 3 שכבות. שכבה אחת, שכבה ראשונה, שכבה שנייה, וזו שכבה שלישית. עכשיו הנה פה רואים את הסמלה עצמה, רואה הסמלה השחורה, זו הסמלה השחורה, ועכשיו אני אלבש את החצאית עוד פעם, מעל הסמלה. עכשיו נראה אם רואים את החצאית. כאן פה רואים את החלה ירוק של החצאית, פה גם כאן את הירוק, פה את הפרח, פה את הלבן, פה עוד פעם ירוק, פה עוד פעם לבן, פה עוד פעם ירוק. רואה את זה? זו החצאית. עכשיו נראה לך את הרגליים, נעליים. פה אני שמתי את הגרביון מתחת לטייץ, גרביון בצבע תכלת כזה. ופה לבשתי נעלי סירה. אני אנסה לעלות את הנעליים שתראי. זה נעליים כאלה. רואה, זה נעלי סירה, יש להם גם פה פרח. לבשתי את זה. עם עקב קטן, לא עקב גדול, רואה. עקב דק. רואים את הנעל. נראה לך את הנעל השנייה. אני מנסה להראות לך את זה, נקווה שתראי את זה. רואה, היא הולכת ככה, זה נעל סירה. עכשיו אני לובשת אותה, ואת רואה מתחתיה יש לי פה גרביון, כאן, גרביון בצבע תכלת והטייץ, והחצאית.
רואה את הנעל פה, ניסיתי להראות את זה, אני לא יודעת אם רואים את זה. עכשיו אני אנסה להעמיד פה את זה. ותראי אותי, אולי אצליח לעשות את זה שתראי את כל הגוף. אני אנסה לעשות את זה בצורה שיראו את זה יותר טוב. אני אנסה אולי לעמוד ככה, שיראו גם את זה וגם את החצאית. אולי נעשה ככה, בואו ניתן לנסות, בואו ננסה, אולי נרים ככה, ואז תראי איך זה נראה. אולי ככה רואים את זה יותר טוב. ננסה להרים פה, רואה? שיראו את זה. עכשיו שמתי תוספות שיער, וזה התבלגן לי עכשיו, הפאה. עכשיו אני אסדר את הפאה, תראה יותר יפה, תראה יותר נורמלית. עכשיו זה יראה יותר יפה. עכשיו רואים את זה כבר יותר טוב, כבר נראית יותר נורמלית הפאה. קצת יותר מסודרת. צריך עוד קצת לסדר כאן. שערות פה ברחו לצדדים, אבל ננסה לסדר שיהיה גם כאן וגם כאן. ואז יראה יותר טוב. כמובן אני מחייכת. רציתי להגיד לך חג פורים שמח. וכמובן תמסרי דרישת שלום יש לך דרישת שלום גם כן איך קוראים לה? או את שכחת השם שלה, רבקה ליבסקינד. שהיית בקשר איתה, זוכרת אותה את רבקה ליבסקינד? אז יש לך דרישת שלום חמה ממנה. היא מסרה לך דרישת שלום ואני העברתי לך את זה. עכשיו רבקה ליבסקינד גם הראתה לי סרטונים לגבי עמותה מסוימת שמסייעת לחתולים ברצועת עזה. שבגלל כל ההפגזות, מה שקורה, אין אנשים אין אנשים שדואגים להם ומאכילים אותם. ופשוט החתולים האלה מגיעים למצב של תת תזונה בגלל המצב. אז היא עברה על עמותה מסוימת שנקראת משהו כמו סללון, שהיא עמותה שאני לא הכרתי, שאותה עמותה מסייעת לחתולים האלה, בעצם לוקחת אותם בכלובים, לוקחת אותם לטיפולים. יש להם מרפאה וטרינרית, יש להם מטפלים בהם, ומראים שם כמויות אדירות של חתולים, המון חתולים שפשוט בגלל או שהבעלים שלהם מתו, או שבגלל שהבתים שלהם הופגזו, אז אין להם, אז הם פשוט נמלטו מהבתים שבוערים, ואין להם פשוט מי שמאכיל אותם, אין מי שדואג להם. אז היא הראתה לי לסרטונים שהם שלחו לה, צפיתי בזה. אגב, ביום רביעי הייתי איתה. אכלנו גלידה ביופוריה. יופוריה זה חנות גלידות שיש שם ברחוב הרצל בנתניה, ליד התחנה המרכזית. בנוסף לזה גם היא קנתה לי גם מיץ ענבים ששתיתי, היה טעים. הלכנו אחרי זה לשירותים. טיילנו עוד קצת ברחוב סמילנסקי, זה גם כן רחוב שם במרכז נתניה. אני הצטלמתי שם מול איזה חנות מסוימת שפעם הייתה שם בנק לאומי, עכשיו כבר הפכו אותה לחנות של בגדים שם, אז הצטלמתי שם מול הבובות, היא צילמה אותי. רבקה הצטלמתי גם מול חנות נוספת שם שנקראת מונליזה ברחוב סמילנסקי, גם כן לקחתי חנות בגדים לנשים שגם כן לקחתי שם תמונות יפות. שנפתח אותם, אז נראה ואני אולי נשלח לך גם כן תמונות. ותראי איך יצאתי יפה או לא יצאתי יפה. מה דעתך? יצאתי יפה? תראי, תחליטי. אז יאללה, אז שיהיה לך חג פורים שמח, שבת שלום, ונקווה שנתראה בקרוב. יאללה, אז ביי.